יש לכם חברה לפיתוח מוצרים ואתם חולמים לייצר מודל של מוצר חדש, אבל התהליך נשמע מייאש ויקר? מה אם הייתה לכם את היכולת לייצר רב טיפוס תוך מספר שעות ולהתאים אותו אישית אליכם? אם אתם בעלי חברה מצליחה או מתעסקים בתעשיית פיתוח המוצרים, תכירו את הדבר הבא. פי 3, המרכז לייצור בתלת ממד. בעל טכנולוגיה חדשנית שתיתן לכם פתרונות המחשה ומוצרים לתצוגה. הדפסת תלת ממד מציעה אינסוף אפשרויות ליצירת מוצרים מאפס. בתהליך הזה, הגבול היחיד שיהיה לכם הוא הדמיון שלכם. תוכלו לבחור אם לייצר דגם ראשוני, פס ייצור שלם של מאות מוצרים, או לייצר מוצרים לתצוגה המדגישים את הפוטנציאל של המוצר שלכם. אנחנו יכולים להחיות את היצירות שלכם בקלות, וכל זה בהוזלה של 30% מעלויות הייצור. הדפסת תלת ממד מציעה יתרונות רבים על פני טכנולוגיות ישנות יותר. זוהי לא רק השיטה המהירה והחסכונית ביותר, אלא היא גם מנצלת חומרי גלם בצורה יעילה ושומרת יותר על איכות הסביבה. הדפסה שכזו מאפשרת שינויים בדגמים בקלות והדפסה של חלקים מורכבים. וכתוצאה מכך, פיתוח המוצר שלכם הופך לגמיש יותר. מוזמנים ללחוץ כאן על הקישור ולהפוך את הרעיונות שלכם למציאות. אל תבזבזו זמן, כי העתיד כבר כאן.